טוב, אנחנו פה בחשמונאים 78. המלצה במסגרת זהבי. בת ים, לקראת שלבי סיום, הגענו לריצוף. ריצוף, וסיימנו. יש פה את מר יצחק, זהבי ומזל, שלום לכם. שלום. אתם מרוצים מהשירות, מהעבודה. נעשה חנוכת, איפה גוזרים את הסרט? עופר, תשמע, מה שראינו איך שחברתם, אני מקווה שזה יצדיק את העבודה. ושלא יהיה לי מחר-מחרתיים איזה בלטות צונחות. ברור, עכשיו שאלה רגע, את מוסדת לאתר, שאלה. כן. איך העבודה התרשמת, הכל בסדר, הציור, הנגישות? אתה איש מקצוע וגם יחסי ציבור, אתה יודע. כאילו למדת באוניברסיטה יחסי ציבור. כן, כן. יש לך יחסי ציבור מעולים. תודה, תודה, אני מאוד מודה לך ולמר יצחק היקר שלנו. וכשאתה באמצע עבודה אתה לא מרשה לדבר איתך, אבל עכשיו אתה פתוח. קפה אסור להציע לי, קפה לשתות בהתחלה, נכון? זה לא בית שלי, זה לא, זה אמנם... לא, בהתחלה של העבודה אסור, אסור, אני לא שותה. אתה אמרת. נכון, רק כך. ובסיום העבודה. עכשיו שמפניה. תודה. שירותכם 24 שעות, שירותי ביוב ואינסטלציה כללית, 1-800-300-096.